שלום, שלום לקהילה הגדולה של הישראלים בחול, שלום לאנשי ארגון חינוך יהודי, כאן סיוון רהב מאיר, והאמת היא שהשבוע הזה שלפנינו, ליל הסדר, הוא בית הספר האמיתי. אומרים שמערכת החינוך סגורה, גם בארץ, גם כאן בארצות הברית, אבל מערכת החינוך היא בשיא תפקודה. אנחנו בשיא הבית ספר, בית הספר של החיים, וליל הסדר הוא הבית ספר השנתי שלנו, הערב להנחיל אולי את כל מה שחשוב לנו. הרבה פעמים ששואלים ילדים מה הם זיכרון הילדות הראשון שלהם, אתם יכולים גם לבדוק את זה על עצמכם. מה הזיכרון הראשון שלכם? בדרך כלל זה מגיל 2-3, והרבה מאוד פעמים הזיכרון הוא הילד עומד על הכיסא ושר בזיופים ובהתרגשות, מה נשתנה? כנראה זו חוויית הילדות שהכי הכי נצרבת בנו. יש לנו הזדמנות בשבוע הזה לחנך את ילדינו, בין אם הם בפאבליק סקול, בבית ספר יהודי, ובעיקר אם הם תקועים בבית כבר חודש יחד איתנו, הזדמנות לחנך את עצמנו ואותם למה שבאמת חשוב לנו. בואו נראה שתי דוגמאות להתייחס לליל הסדר, לסיפור העוצמתי הזה. זה הרי לילה שהרייטינג שלו, ואני עובדת בטלוויזיה, אני רוצה בדרך כלל רייטינג לתוכניות שלי, הרייטינג שלו הוא פשוט בלתי נתפס. 96% מהישראלים יושבים לשולחן הסדר, בלי שום חוק, בלי שום כפייה, וגם בלי שום איזושהי הנחיה או קמפיין תקשורתי שקורא להם לעשות את זה, שום דבר ויראלי שרץ בוואטסאפ, זה פשוט קורה. אנחנו מרגישים את הדופק הזה ב-י' בניסן, מתיישבים לשולחן הסדר, ופעם בשנה רוב רובנו יוצאים לחירות. אז השנה זה קשה. אף אחד לא חוגג את הסדר כמו שתכנן. מבוגרים וצעירים, חולים ומבודדים, כל אחד והקורונה שלו, כל אחד והפסח שלו. ובכל זאת הנה שתי דוגמאות איך לא להתייחס ואיך כן להתייחס לסיפור הזה. נתחיל בהוליווד. המפיקים היהודיים דווקא, שפילברג וגפן ועוד, הם שהוציאו את הסרט הזה שובר הקופות, Prince of Egypt, נסיך מצרים. זו הדרך שלהם להבין את הסיפור ולהפוך אותו לסרט פופולרי. לוקחים את משה, הופכים אותו לגיבור, נסיך מצרים, סופר הירו, סופר גיבור, שעובר את כל הסיפור האישי, בין הקנים ביאור, ואז הוא הולך לארמון, ואז הוא ניצל וכולי וכולי, וכל הסיפור הוא בעצם הדרמה האישית שלו. סרט כזה יכול להיות שובר קופות לעונה או שתיים. פסח שובר קופות כבר אלפי שנים, כי הוא הולך על פורמט אחר לגמרי. אנחנו לא מחפשים את הגיבור משה רבנו. אנחנו הגיבורים. הסרט ההוליוודי שלנו בנוי אחרת לחלוטין. תחשבו על זה. תקחו את ההגדה של פסח ותחפשו את משה. הוא לא מופיע כגיבור. הוא לא מוביל את התהליך. למה ההגדה מתעלמת, מוחקת אותו? כי לא הוא הגיבור בלילה הזה. אנחנו הגיבורים. זה לא נסיך מצרים. זה אנחנו. הסיפור הוא עלינו. אנחנו מובילים את העלילה. וכיוון שזה כך, הסיפור הזה מצליח לרתק אותנו שנה אחרי שנה. אני רוצה לסיים בציטוט, בעיניי מקסים, של הדר גולדין. הדר גולדין הוא אפשר להגיד אישיות, דמות, שהותיר גם מורשת, למרות שהיה בחור צעיר. הדר היה חייל שנחטף לעזה, זיכרונו לברכה, הגופה שלו עדיין מוחזקת שם, משפחה יקרה שלו, משפחת גולדין, מנהלת מאבק להשיב את הגופה, להביא אותו לקבר ישראל. גם השנה הם ישבו לשולחן הסדר לפני שהמשימה הזו הושלמה. אבל כל הזמן מתגלים אוצרות שהדר השאיר. ובגיל 17 בלבד, כמדריך בתנועת הנוער בני עקיבא, הוא כתב לחניכים שלו את המילים היפות הבאות, שאני חושבת שיכולות לתת השראה לכולנו. בחיים שלנו יש הרבה סיפורים, כותב הדר בן ה-17. לכל אחד יש את הסיפור שלו, וכל הסיפורים שלנו הם חלק מסיפור גדול של עמנו, שמוביל את הסיפור הגדול של ההיסטוריה. בדרך היו אבותינו, אברהם, יצחק, יעקב, דוד, ועכשיו אנחנו. בסיפור הזה כל אחד יכול להחליט אם הוא הדמות הראשית, הגיבור, או אם הוא הדמות המשנית, שהסיפור חולף לידו. האם אתה מוביל את הסיפור שלך? האם הסיפור שלך הוא סיפור טוב? האם הסיפור שלך מחובר לסיפור של עם ישראל? האם הוא מקדם אותנו? או האם אתה נותן לאחרים לשלוט בסיפור שלך? האם אתה בן חורין אמיתי, או שאתה עבד לאחרים, או עבד ליצרים שלך? האם אתה גיבור בן חורין? הדר לא ידע כמה הסיפור שלו הקטן השתלב בסיפור הגדול שלנו, של כל עם ישראל, ובעיקר הוא שואל אותנו פה שאלה נוקבת. המתנה הכי גדולה שאפשר לתת לילדים שלנו זה לא ידע, זה להרגיש שהם חלק מסיפור, להרגיש שהם חלק ממשמעות, להרגיש שהם חלק משליחות. האם אנחנו ננצל את ההזדמנות בפסח ונחבר אותם לסיפור הזה? שיהיה לנו חג כשר ושמח ועם הרבה הרבה בריאות בעזרת השם. להתראות.